כמו הנביאים הקנאים לשם, הוא קינא לפועל ולתואר ולשם, ובחצות הששית בחלונו היה רושם במילונות תילי תילים, מילים יפות, מילים עפות, מתגלגלות מן הלשון. אליעזר, מתי תשכב לישון? אין קומתך כמעט 2000 שחר, והעברית אשר חיכתה 2000 היא תמתין לך עד בוא השחר. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדח, מילים מילים, מילים מילים, הוא בדה ממוחו הקודח. אם נמה העברית 2000, נו אז מה, הבה נעירנה ונמציא את היוזמה, את המקהץ, את הפצצה, את הריהוט, בקצה נוצה, בכתב רהוט, כתב כרובית, כתב גלידה, כתב את כל מילון בן יהודה, ועוד הוסיף מילים לברוא, ונוצתו המהירה לא נחה, והשפה גדלה ולא הכירה את מראה דמותה, את מראה דמותה בבוא השחר. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדח, מילים מילים, מילים מילים, הוא בדה ממוחו הקודח. ובנולד לו וחזות